היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? שקע מריאנה, אחד המקומות הכי מסתורים בעולם. היצורים שחיים שם נראים כאילו הם באו מכוכב אחר. לך תדע, אולי זה באמת ככה. היצורים הכי מפתיעים, הכי מטורפים, הכי מפחידים. בואו נתחיל. קריש, אחד הדגים הכי מפחידים שרק יכולים להיות. הוא באמת מפחיד. אבל הקריש הכי מטורף חי בשקע מריאנה. הדג החמוד הזה נקרא קריש הגובלין. ובטח נתנו לו את הכינוי הזה בגלל האף. נכון, הוא נראה ממש מוזר? בדרך כלל האורך שלו מגיע לשלושה מטר, שזה כבר המון, אבל לפעמים אפשר לפגוש קרישים אפילו יותר גדולים מזה. והקריש הכי גדול שמופיע במחקרים היה באורך של כמעט ארבע מטר, והוא היה שוקל יותר מ-200 קילו. אבל הגודל שלו זה לא הדבר הכי מפתיע. מה שבאמת נראה הזוי זה איך הוא אוכל. הוא מוציא את הלסת שלו החוצה, כי אם הכל מעריך את הפה ותופס את הקורבן הטעים שלו. יואו, מהצד זה נראה פשוט משוגע. אמרתי לכם שיצורים שחיים בשקע מריאנה נראים כמו חייזרים. אם לא הייתי יודעת שהקריש הזה קיים במציאות, הייתי פשוט חושבת שזה קטע מאיזה סרט אימה, ושהקריש הזה פשוט מצויר בתוכנת עריכה. ורק תסתכלו על השיניים שלו. מה יכול להיות יותר מפחיד מזה? רק לראות איך השיניים האלו מתקרבות אליכם. ובאמת, איזה כיף שאנחנו לא ניפגש עם קריש הגובלין הזה, כי הוא חי בעומק של 200 מטר וזה קצת עמוק מדי לבני אדם. ועכשיו, לפני שנמשיך, אני ממליצה לכם גם לצפות בסרטון הזה. הוא גם מגניב, מעניין וחבל לפספס אותו. אז כאן למעלה יש לכם את הקישור וגם בסוף הסרטון, ועכשיו ממשיכים. אם נראה לכם שזה הצעות, זאת אומרת שנחשוני ים הצליחו לעבוד עליכם, כי זאת בעצם המטרה שלהם. והמזל שלכם שאתם לא דג שחי בעומק של 8,000 מטר, כי אחרת אם הייתם מתקרבים לעצות האלו, השיח הזה היה פשוט תופס אתכם. חוץ מזה, אוהב לאכול קלמרי, מדוזות וחיות ים אחרות. ותקשיבו, כשאני מסתכלת על היצור הזה, אני פשוט בשוק איך זה קיים בכלל. מה זה? איך זה? זאת אחת החיות הכי מוזרות שראיתי אי פעם. ואם ראיתם את הסרטונים האלו, אתם יודעים עד כמה בעלי חיים יכולים להיות מוזרים. ומי שעוד לא ראה, כאן למעלה יש לכם קישור. ודווקא את הדבר הזה כן הייתי רוצה לפגוש. כי הוא לא ארסי, וגם נראה די חמוד. אוקיי, אולי לא חמוד, אבל בטוח ממש מעניין. וזה שהוא חי בעומק של 8 קילומטרים, זה באמת מבאס אותי. באמת, אפילו כן הייתי רוצה שהוא יהיה חיית המחמד שלי. הייתי עושה לו אקווריום ענק וכל הזמן מסתכלת עליו. לא, זה גם לא איזו מפלצת מסרי תימה. הדג הזה נקרא חכאי, או בלטינית לופירומס. וכמו שבטח כבר הבנתם, זה בגלל שיש לו חכה. ובחכה הזאת הוא תופס דגים. או יותר נכון, הוא מושך תשומת לב באמצעות החכה, ותופס אותם בפה הענק שלו. תקשיבו, יש לי רק שאלה אחת. למה לכל דג שחי בשקע מריאנה יש שיניים כל כך מפחידות? זה פשוט עושה לי צמרמורת כשאני מסתכלת עליהן. ולא הייתי רוצה להתעסק עם הדג המשוגע הזה. ואיזה כיף שהוא מעדיף לחיות בעומק של 2-3 קילומטרים. בקיצור, כמו שכבר אמרתי לכם, הדגים האלו נקראים חכאים כי יש להם חכה. וכשהדג הזה רעב, הוא מוציא את החכה שלו ומתחיל לעבב בה, לחבות ולהדליק. ככה מתבצע הדייג שלו. וכשאיזה קלמרי סקרני בא לבדוק מה קורה, הוא פשוט תופס אותו. לפעמים הוא מצליח לתפוס אפילו איזה דג שיותר גדול ממנו. אבל רק לתפוס, הוא לא מסוגל לאכול אותו. כי הבעיה שהפה של הדגים האלו הרבה יותר גדול ממערכת העיכול. ואם הוא תפס דג גדול מדי, הוא גם לא מצליח לשחרר אותו. כי הוא נתקע לו בשיניים. בשיניים הארוכות והמפחידות האלו. ואם זה קורה, זה הופך לארוחת הערב האחרונה שלו. או יותר נכון שלה. כי הדג הענק הזה, זאת בעצם נקבה. והגודל שלה יכול להגיע עד למטר אחד. אז זה בעצם דבר כזה ענק שבקלות יאכל אתכם. וגודל של הבן זוג שלה זה רק 3 סנטים. ואגב, חכאים גם מתרבים בצורה ממש ממש מוזרה. הזכר פשוט נדבק לבת זוג שלו, והסנפירים, השיניים והעיניים שלו פשוט נומסים בה. ומה שנשאר ממנו זה רק הזרע. תקשיבו, איך העולם שלהם שונה מהעולם שלנו? זה נשמע לנו כזה מפתיע והזוי. אבל בטח אם הדגים האלו היו רוצים לראות מה אנחנו עושים, ואיך נראים החיים שלנו, הם גם היו ממש מופתעים. ויכול להיות שאפילו היו נגלים מאיתנו. כי לנו אין חכה. וגם מה זה השיניים האלו? למה הן כל כך קצרות? ולמה גברים ונשים בערך באותו גובה?
והדבר הזה הוא באמת אחד בעלי החיים הכי חמודים בעולם. קוראים לו גרינפו טפטיס, אבל הוא גם מוכר בכינוי של דמבו אוקטופוס או תמלון דמבו. הוא לא גדול בכלל, זה לא מפלצת באורך של כמה מטרים. הוא בגודל כזה בערך של 20 סנטים. וקוראים לו תמלון דמבו כי הוא ממש דומה לטיל החמוד הזה. רק תסתכלו על האוזניים שלו. אוקיי, האמת זה לא אוזניים, זה סנפירים. והוא משתמש בהם כדי לשחות במים. אבל נכון שזה ממש דומה לאוזניים של דמבו. אבל לא כולם מסכימים שהוא חמוד. במיוחד תולעים וחסילונים שחיים על קרקעית הים. כי הם בעצם זה האוכל שלו. והם בטח ממש נלחצים כשרואים שהפוקימון הזה מתקרב אליהם. אבל להגיד לכם את האמת, הייתי נלחצת הרבה יותר אם במקום תמלון הדמבו הזה היה מתקרב אליי החקאי. תכירו, זה אמפיטרטוס פלגיקוס. תמנון ששקוף כמו מים. אבל מה שהכי מעניין זה העיניים שלו. כמו שאתם רואים, זה לא עיניים רגילות. הוא יכול להעריך אותן ולראות את כל מה שקורה מסביב. העיניים האלו נראות ממש כמו טלסקופ. רק קטנות יותר, הרבה יותר. כי הגודל שלו זה רק 9 סנטים. והוא כל כך יפה. הוא גם דומה למדוזה כי הוא שקוף, אבל הוא בצורת תמנון כי הוא תמנון. ועכשיו קשה לי להחליט איזה מהתמנונים נראים יותר חמוד. החמוד הזה עם האוזניים או התמנונון הקטן הזה. ומה נראה לכם? תכתבו למטה. צלופח שקנאי, עוד ייצור שנראה כאילו הוא בא מכוכב אחר. זה דג ענק באורך של 75 סנטימטר, עם לסת גדולה מאוד. ואגיד לכם את האמת, לא ממש הייתי רוצה לפגוש אותו. תקשיבו, אני כל פעם בשוק שרואה ייצורים משקע מריאנה. למה הם נראים כל כך מפחיד? קיצור, בואו נחזור לצלופח המוזר הזה. בגלל שיש לו לסת כל כך ענקית, הוא בקלות יכול לתפוס ולטרוף חיה שיותר גדולה מהפה שלו. ואיזה כיף. באמת, איזה כיף שאנחנו לא נוכל להיפגש איתו. כי הוא חי בעומק של 3,000 מטר. והמקסימום שלי זה היה 6 מטר, כשעשיתי צללה באילת. אז הוא נמצא טיפה יותר עמוק מזה. תקשיבו, באמת נראה די מוזר. יכול להיות שזה בגלל שכמעט אין לו עצמות. ואגב, הוא גם די עצלן. הוא גם לא אוהב ללכת לצוד בעצמו. מה שהוא עושה הוא פשוט שוכב על קרקעית הים, ומחכה עד שהאוכל יגיע אליו בעצמו. וכשהוא מרגיש שאיזה דג מתקרב, הוא פותח את הפה, ותופס אותו. קיצור, אם הייתי דג, הייתי ממש נלחצת לעבור לידו, ובכלל להתקרב לקרקעית הים, כי יש שם לא מעט טורפים שהיו רוצים לאכול אותי. באמת, איזה כיף שאני לא דג, ואיזה כיף שאני לא גרה בשקע מריאנה. כי איך הייתי מצלמת שם סרטונים ליוטיוב? ועל מה הייתי מצלמת אותם? ולוג 24 שעות יחד איתי? איך אני בורחת מצלופחים וחקאים? ושאר היצורים ממש מפחידים שחיים בשקע מריאנה. ואני מאוד מקווה שנהנית מהסרטון. אני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, גם בסרטון הזה וגם בסרטון החדש שיצא בערוץ הראשי שלי. גם מי שעוד לא רשום, תירשמו, תפעילו את הפעמון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!